ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזרק זרקה גדולה ומרה. ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך מלבוש שק. ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך בדתו מגיע, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. ותבואנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה, ותתהלכל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו העלמה. ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך, ותצווהו אל מרדכי. כל עבדי המלך וגם מדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית, אשר לא יקרא אחת דתו להמית, לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדבי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחר אשתחרישי בעת הזאת. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עלי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום. גם אני ונערותי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חבת, וכאשר עבדתי, עבדתי. ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר.